עכשיו, אם אין הבדל בין יש לי רצון להיות בריא לאין לי רצון להיות בריא, אז אין בעיה. אולי תמיד יש בעיה. זה יכול להיות. כי מי אמר שזה מתאפס לפה, אולי זה מתאפס לשם. אולי שניהם לשם. לא, לא משנה, עזוב, תקשיב. בפשיטות, יש פה שני תהליכים. יש הבדל בין יש לי רצון לאין לי רצון, יש הבדל בין יש מה שאני רוצה לאין מה שאני רוצה. זה שני דברים שונים אמרתי עכשיו. יש הבדל בין אני רוצה להיות בריא ללא רוצה להיות בריא, ויש הבדל בין אני בריא ללא בריא. אני לא מבין שאתה פותח. אתה מבין, אז מי עוד פעם? לא, זה לא, כאילו, זה דברים פשוטים יותר רעים. תבין עוד פעם, הנה, תבין. נעשה המחשה עם נהיה. לאט, למה, אני הראש שלי... בסדר, עוד פעם, מהתחלה, עוד פעם. שלום, כיתה א', א', ב', אוקיי. זה אתה, זה המציאות. עכשיו, אם אתה רוצה משהו, נגיד, זה נקודת התחלה. עכשיו, אם אתה רוצה משהו, עכשיו, יש שתי אפשרויות. קודם כל יש פה ככה, או שאתה רוצה משהו, נגיד, או שאני רוצה להיות בריא, או שאני לא רוצה להיות בריא. או שאני רוצה, או שאני רוצה בריא, או שאני רוצה להיות חולה, או שלא אכפת לי. רוצה להיות בריא, לא אכפת לי, רוצה להיות חולה. עכשיו, המציאות, או שאתה בריא, או שאתה חצי בריא, חצי חולה, או שאתה חולה. בסדר? עכשיו, אם אתה רוצה להיות בריא, יש לי רצון להיות בריא, ויש למציאות רצון להיות כמוני, סבבה. אם יש לי רצון להיות בריא, והמציאות אין לה רצון שאני אהיה בריא, רע לי. אין לה רצון, רע לי. עכשיו, אם יש לי רצון להיות חולה, והמציאות אומרת, לא, אני רוצה שתהיה בריא, גם רע לי. עכשיו, השאלה היא... אם אני רוצה להיות בריא... נכון, רגע, אם אני רוצה להיות חולה ועדיין בריא. יש פה שני אנשים, אתה בזוגיות עם המציאות. אם אתה רוצה את מה שהיא רוצה, טוב לך, אם אתה לא רוצה את זה, רע לך. עכשיו, השאלה היא, בשני תהליכים, האם יש הבדל בין יש לי רצון להיות בריא ליש לי רצון להיות חולה? זו שאלה ראשונה. יש פה שלושה מצבים. יש לי רצון להיות בריא, יש לי רצון להיות חולה, ולא אכפת לי. יש לך רצון? יש פה עוד גם שלושה מצבים. מה? לימוש אחר. יש לך רצון של להיות בריא, להיות בריא זה ההבדל, יש לך רצון להיות חולה, זה לימוש אחר. אוקיי. כן, יפה. עכשיו, השאלה, האם באמת זה משנה אם אני רוצה להיות בריא, או רוצה להיות חולה, או לא רוצה, לא אכפת לי, לבין, או שזה לא הבדל ביניהם, מה אתה אומר, זה אותו דבר. יש הבדל אם אני מחזיק את זה ככה או ככה, מה זה משנה? נכון? וזה, תקשיב, אתה רואה את הנייר הזה? נייר. עכשיו אני עושה ככה. לא עושה לך רע? לא, רק החלפתי צורה, מה אכפת לך, מה אכפת לך אם זה ככה או ככה? המשמעות, זה העניין, שהמשמעות שיש לה לבוש, זה מה שמשבש. אבל איזה משמעות? תקשיב, עכשיו אני נייר. אני עושה לו ככה, זה רע. אני עושה לו ככה, זה טוב. זאת אומרת, אבל זה שונה. זאת אומרת, אז מה אם זה שונה? אבל זה אותו הדבר. אבל זה שונה, מה? אתה לא רואה שזה שונה? הנה, נייר ככה, נייר ככה, נייר ככה. אה, זה לא מפריע לך? אתה אומר, זה שונה, לא מפריע לי, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, נכון? למה? המשמעות שאני נותן... כן, אבל למה? למה אתה חושב שאם יש לי בריא, אין לי בריאות, למה אתה חושב זה שונה? מה זה שונה מאשר להחליף את הצורות של הנייר? אוקיי. כי אני... עכשיו אתה נגיד רואה זבוב הולך על הקיר. הולך מפריע לך? שאלה הולך על הקיר, מה אכפת לך? אבל מה אכפת לך אם אתה בריא או חולה? כי אתה חושב שזה משנה. זה משנה. אבל האם באמת זה, שונה מאשר זבוב שהולך על הקיר? מה זה שונה? אני מבין מה שאתה אומר, כי אם זה היה באמת חשוב לי, כמו הזוג שהיה על הקיר, לא הייתה בעיה. אבל השאלה, נכון, זה חשוב לך. אז למה זה חשוב? למה זה חשוב לך? זאת בדיוק השאלה. זאת בדיוק. או האם זה באמת חשוב לי בכלל? אולי זה לא חשוב לי, רק שאני לא שם, לא יודע. כרגע אני חושב שזה חשוב. כרגע נניח אני חושב שזה חשוב. אני חושב שזה חשוב. שאלה כאילו... תקשיב, תיקח. שב עם עצמך, תיקח את סך כל הדברים שקופצים לך לראש שאתה לא, שאתה חושב שיש בהם חיסרון. האם באמת יש בזה חיסרון? כן, כי אני לא רוצה את זה. אוקיי, עם כל הכבוד לי שאני לא רוצה את זה, האם באמת יש בזה חיסרון? מה זאת אומרת? יש בזה חיסרון, כי אני לא רוצה את זה. נכון, הבנו שאתה לא רוצה את זה, כל הכבוד, תודה רבה, לא רוצה, נחמד. האם באמת יש בזה חיסרון? מה זה חיסרון? זאת אומרת חיסרון. יש בזה פגם, זה לא טוב. עכשיו, נגיד שמישהו עכשיו אומר לך, תקשיב, לא מתאים לי שהנייר יהיה ככה, אני רוצה שהנייר יהיה ככה. אתה אומר, מה הבעיה שלך? הוא אומר לך, יש לי בעיה, אני מרגיש רע. באופן אמיתי, אין הבדל.
אין הבדל מרוחני אלקטיבי. אין הבדל? אין הבדל. אז גמרנו. אז יפה, עכשיו יש לך שתי אופציות. או להיות יותר אובייקטיבי, או להסתבר. באופן אובייקטיבי אין הבדל, מה זה משנה? כשאתה אומר באופן אובייקטיבי אין הבדל, אתה באמת רואה את זה דרך העיניים של אובייקטיבי? אתה אומר, תראה, אני מבין שבאופן אובייקטיבי אין הבדל, אבל זה לא קשור אליי. לא, באופן אובייקטיבי, זאת צורה כזאת, וזה צורה כזאת, וזה צורה כזאת, נכון, כולם צורות. אבל אני משום מה נותן לצורה הזאת יותר משמעות. אני אנסה להבין למה. מה אכפת לך למה? השאלה היא, מה אכפת לך למה אתה נותן לזה משמעות? אתה נותן לזה משמעות כי אתה חושב שזה לא סתם שינוי צורה. אתה אומר, לא, זה לא רק שונה צורה. זה מעבר לסתם שינוי צורה. שמכל מה שדיברנו, בסוף הדבר זה המשמעות של נתן לדברים. לא, תקשיב. כי זה גם משתות לי את הרצונות. תקשיב, מה אתה אומר? אתה אומר, מבחינה אובייקטיבית אין הבדל. עכשיו, כשאתה אומר את המשפט הזה מהפה, זה כמו שאתה אומר, תראה, הוא דובר סינית. אתה מבין? לא בדיוק, אבל זה כמו שאתה אומר, נגיד, איזה שפה הוא מדבר סינית. וואלה, אתה מבין שהוא מדבר סינית, אפילו יכול לחזור על מה שהוא אומר למשפטים. מה הוא אמר? אין לי מושג, אבל הנה דיברתי סינית, הנה דיברתי סינית, אמרתי צלילים בסינית, אני יודע אפילו שהוא קוראים לסינית, אבל אתה לא דיברת סינית, אתה לא סיני ולא דיברת סינית. אתה אומר, מבחינה אובייקטיבית אין הבדל, אבל זה כמו להגיד, אתה יודע, הוא חושב שאין הבדל, כמו להגיד, לקיר זה לא משנה. לא. כשאתה מוציא מהפה את המילים מבחינה אובייקטיבית אין הבדל, מה זה מבחינה אובייקטיבית? תגיד לי, אין הבדל, מבחינה סובייקטיבית לא יש הבדל. אין הבדל, אין הבדל. לא, אבל השאלה היא מי אתה מזדהה? אתה מזדהה עם הבחינה או... כשאתה אומר אין הבדל, אתה אומר את זה מתוך חוויה שלך, אם עכשיו כואב לך רגל, אתה אומר כואב לי הרגל, נכון? אבל כשאתה אומר מבחינה אובייקטיבית אין הבדל, אתה חווה את זה כמו שאתה אומר כואב לי הרגל? כואב לי הרגל זה אני, אני אומר לך שכואב לי הרגל. מבחינה אובייקטיבית אין הבדל, מבחינה אובייקטיבית אין הבדל. אני אומר לך שיש, מבחינה אובייקטיבית אין. לא, אני אתה פעם טובה, אמרת שם. אני מבין מה שאתה אומר, אני מבין שכאילו מה שעושה את הדבר שונה זה החשיבות ו... אתה לא חוזר על מה שאמרתי, אני דיברתי על נושא אחר. מה אמרתי? שבחינה אובייקטיבית, כאילו אני מנתק את זה מעצמי, כאילו זה לא ממני, כאילו זה... מדי, מבחינה אובייקטיבית אני מבין שאין הבדל. לא, פילוסופיה אין הבדל. זה שלך? אתה יכול, פעם הרכיבו לך על העיניים משקפה אובייקטיבי? יש דבר נראה משקפה אובייקטיבי, תרכיב ואז לא יהיה הבדל. אתה מבין מה אני מסביר לך? כשאתה אומר אין הבדל, זה יהיה מתוך החוויה שלך. לא מתוך, טוב, עשינו חישוב במתמטיקה ומחוץ לכדור הארץ, יש, אי אפשר לעבור את מהירות האור ומי שעובר אותו נשרף. איך אתה יודע? אני עשיתי את החישוב. אתה עברת אותו, נשרפת, אתה יודע, אתה לא יודע, צריך לשאוף בנייר. זה כמו נגיד, אני אומר לך, כמו שמישהו מבטיח לך משהו, אומר לך על הנייר, זה שלך על הנייר, תבין, אבל זה לא שלך. תבין, אתה מבין שמבחינה אובייקטיבית אומר כן, אבל אני מבין שבתכלס, מה זה משנה? אוקיי, אבל, אוקיי, ועכשיו מה? מה לגביך ולך? מה אתה אומר? אתה ממש בורד, אבל זה משנה. מה אתה מבין? אם אתה תצליח להרכיב את המשקפיים של האובייקטיבי, סליחה, אם אתה תצליח להרכיב את המשקפיים של האובייקטיבי, אז אתה תחווה את זה. ואם לא, לא תחווה את זה. מה אתה מבין? אה? אולי אני... אתה מה? דבר. לא, אני מבין מה שאתה, כאילו, זה לא משהו שהוא חדש. אני יודע, לא, אבל בסדר, אבל עכשיו... תקשיב, זה לא משהו שהוא חדש לך, אבל קודם ידעת את זה מהנוסחה, ועכשיו אתה יודע את זה מהנוסחה, אבל אתה יותר מבין את זה מהחוויה. כשאני לדוגמה אומר לך,
אובייקטיבי סובייקטיבי, זה לא שאני אומר לך, אתה יודע, לפי התיאוריה של הבודהיזם זה ככה, ולפי ההוא זה ככה. לא לפי התיאוריה, מה? אני אומר ממני, אני אומר לך ממני, כשאני חושב ככה זה ככה, וכשאני חושב ככה זה ככה, ממני. כשאני חושב שזה משנה, זה משנה, כשאני חושב זה לא משנה, זה לא משנה. אני עצמי חושב ככה, ואני עצמי חושב ככה. זה מה שאמרתי, לפי החשיבות. מה זה חשיבות? לפי איך שאתה חושב את הדברים. נכון. ואם אוקיי, אני חושב אבל אותם, תצליח, כן, לא אבל ש... אם תצליח להזדהות, אם אתה תרגיש שזה לא משנה, אז זה לא משנה. כן, אני מבין את זה. כן, ברור, אתה מבין את זה, נכון. אני אומר לא, אבל שגם תחווה את הלא משנה. אני חושב שזה, כן. איך תחווה את הלא משנה? כי תראה, אנחנו בדיפולט שלי לפחות, אני חווה את הכן משנה בערך האלוהים. בדיפולט. יש את הצנה שלי. הבעיות הן באזור של המשנה. כן, אם יש בעיות, ונניח שיש בסדר הן באזור של המשנה. באזור של המשנה, לא, באזור של המשנה אין בעיות. עכשיו, אני יכול להגיד שאולי בסקאלה, הרבה דברים יהיו לא משנה. אבל כנראה שנשארו עוד איזה... שזה לא בהכרח בעיה. לא בהכרח בעיה. עכשיו תלוי את מי שואלים, מהצד שזה לא משנה, זה לא בעיה. מהצד שזה כן משנה, זה גם בעיה, וגם לא בעיה. מהצד ששום דבר לא משנה, אז זה לא משנה אם יש לך רצונות או לך רצונות. מהצד שזה כן משנה, אז יש יתרונות לזה שיש לך רצונות, ויש לך רצונות. נכון, עכשיו אתה אמור לתמרן, אם רע לך, אז תקל על היתרונות, ואם מספיק רע לך, תגיד זה לא משנה. להגיד זה לא משנה... זה דרדלה. תסתכל על זה שזה לא משנה, זאת אומרת, תגיד, הכוונה, תפיל את הראש, תראה שזה לא משנה, וזהו, נו. בסדר. הבנו, נניח, לא משנה.